שלום, אני מאיה אוחנה מורנו, אלמנתו של סגן אלוף עמנואל מורנו, שנפל בקרב במלחמת לבנון השנייה. האמת היא שגם הזמן שעבר לא מפחית מעוצמת הגעגוע. הימים חולפים, הילדים גדלים, ואיתם, איתם הזיכרונות. הגיבור הפרטי שלי הפך כבר לסמל, אבל אצלי הוא תמיד יישאר. עמנואל, עם החיוך הפשוט והמתוק. ממרחק השנים אני יודעת שלזיכרון יש כוח, שלכל סיפור יש משמעות. אז ביום הזיכרון הזה אני מזמינה אתכם, משפחות שכולות יקרות, לארח מפגש של זוכרים ביחד, ולהתחבר לסיפור של כולנו.